ידעת, אריה, שהמדינה מתחילת החודש מאפשרת כניסת תיירים ויציאת תיירים. זאת אומרת, נגמר מדינות אדומות, אין, הכל אדום. איך אפשר לא להבחין במיליוני התיירים פה? שמתקיפים אותנו באוטובוסים. מה זאת אומרת? אתה לא שומע עברית. אתה הולך ברחוב רק צרפתית, אנגלית. רוסית. רוסית. בוודאי. ערב טוב ליוסי פתאל, מנכ"ל לשכת מארגני התיירות הנכנסת. ערב טוב. כן, אתה רואה תיירים? בכלל מישהו מגיע? קודם כל, לתיירות נכנסת זה לא משהו מהיום להיום. הודיעו לנו רק שבתחילת החודש, ולכן אנחנו כרגע מתארגנים. יש כבר כמה קבוצות. יש ביקושים ויש התעניינות. ובהחלט יהיו תיירים. אין בכלל ספק. יש בעיות כמובן עם ההנחיות המיוחדות לישראל, שתמיד עושה את זה קצת אחרת, אבל באופן כללי אנחנו מתעוררים שוב לחיים. בנובמבר גם אמרו לנו להביא תיירים, אחרי שבועיים סגרו אותנו עוד פעם. אנחנו מקווים שהפעם זה באמת יוכל לעבוד, אנשים רוצים לבוא לפה. תגיד, אני לא שופט אף אחד, ומי שרוצה לבוא, וולקאם. אבל הם נורמליים האנשים האלה? לא שופט, חלילה. איזה בן אדם שפוי יבוא למדינה שכל בן אדם שלישי מפיץ אומיקרון? קודם כל, הוא מגיע ממדינה שהמצב שלה דומה, בדרך כלל. להבדיל ממה שאנחנו חושבים על עצמנו, בחוץ חושבים עלינו דברים טובים. שזה תמיד אנחנו רואים תיירים, גם אחרי שהם נמצאים פה, הם לא מצליחים לשכנע אותנו שהם נהנו והיה להם טוב. ישראל היא מדינה מאירת פנים, נעימה, ואנשים רוצים להגיע לכאן. בעיקר הראשונים שהגיעו זה תיירים שמגיעים מסיבות דתיות. ראינו שבן אדם שמגיע מסיבה דתית, יכולנו להסתכל נגד על החבר'ה שנסעו לאומן. אנשים שהולכים לבקר את אלוהים, בענייני בריאות אין להם אלוהים, והם סומכים עליו מאוד, והם יהיו הראשונים שהגיעו לכאן, לא תהיה שום בעיה. אמרת אומה, אני הבנתי הכל. לא, האמת היא ש... כן, אנחנו דיברנו, יוסי, בדיוק על מתווה שחשבתי עליו אז להביא קבוצות סגורות, אבל בוא נדבר על ההנחיות, לא רק אנחנו, האזרחים הפשוטים שלא יודעים מה לעשות עם עצמנו, עם הילדים, עם האזרחים הוותיקים, גם התיירים המסכנים נתקלים בכל מיני המצאות באמת יוצאות דופן של מדינת ישראל. ספר לנו. בעניין הזה, ישראל לפחות סוף סוף אישרה קו, והתנאים לתיירים נכנסים זהים לישראלים ששווים, וזה בסדר גמור, אבל... אוקיי, אז הגענו לאבל, כן. כן, כי הודיעו בישראל שאנחנו באופן כללי לא נקבל מחלימים, למעט כאלה שיש להם תעודה מחלים דיגיטלית, שזה רק כמה מדינות באירופה, דבר שלא קיים בשום מקום בעולם. אנחנו נמצאים בדיוק בצומת שהעולם יעבור מעולם של מחוסנים לעולם של מחלימים. כך לדוגמה מארצות הברית, ששם יש כ-60 מיליון מחלימים, אף מחלים לא יוכל להגיע לכאן, אין לזה תקדים. אז ברגע שאפשרנו כבר לתאר להיכנס, והעולם עובר למחלימים, למחלימים אסור להיכנס. שזה דבר שהוא חסר היגיון. זאת אומרת, האמריקאים יכולים להתקבל לכל מקום בעולם, חוץ מישראל, דבר שמי שהחליטו שהוא רק לישראל, שאם חלפו 180 יום מהחיסון, אתה לא יכול להגיע לישראל. עוד פעם, לא קיים בשום מקום בעולם, גם אני לא יודע, אנשים לא יראים לזה, אני מניח שגם אתם לא, נגיד כל המבוגרים שהתחסנו בערך באוגוסט, בעוד שבועיים שלושה, אם הם יצאו לחול, הם חוזרים לבידוד של 14 יום. הנושא של 180 יום, שבעצם הופך אותך ללא מחוסן באופן אוטומטי לפי הנחיות הנוכחיות, שוב נצמצם את הפוטנציאל של תיירים שיוכלו להגיע לכאן. מזל שאין בישראל טורניר טניס, כי אם מגיע לפה ג'וקוביץ', לדעתי בנט עושה איתו סלפי ומזמין אותו לגלידה ונותן לו נשיקה בפה. אבל האמת היא שזו בעיה מאוד קשה שמקבלים החלטות שהן רלוונטיות למה שהיה ולא למה שיהיה, ואני חושב שהגיע הזמן שנצטרף למשפחת העמים ואני אשר קו, זה קצת קשה לנו עם מה. יוסי, יוסי, הלו, איפה אתה גר? יש לפני הקורונה עוד 80 דברים להתיישר עם העמים. כן. צריך אבל לזכור שעד היום, אנשים לא מודעים לזה, עד היום, מתחילת המשבר, מרץ 20, נכנסו בסך הכל 15,000 תיירים. המספרים שאתם שומעים, נגיד משר האוצר שאמר בטעות שנכנסו 370 אלף, כל המאות אלפים האלה זה ועדות חריגים. כן, אנשים שהגיעו, ביקורי משפחות או דברים כאלה, אין קשר לתיירות. יש אפס תיירות בישראל מתחילת המשבר, 15 אלף, כן, בסך הכל. אז עכשיו אמורים לחזור בחזרה, אנחנו לא עובדים ממרץ 20,
גם תמיכה שהיו צריכים לקבל. מה ביולי. באמת קורה עם זה? בוא תספר לנו. אז ביולי החליטו שבלעדינו בעצם בתי המלון בהפר לא התמלאו, כי אנחנו חיינו 75% מהתנועה שם. החליטו ביולי 21 שאנחנו צריכים לקבל לפחות עבור החזקת המשרד. עד היום לא קיבלנו כלום. התקבלה החלטת ממשלה עכשיו, לפני כשבועיים, שישלמו לנו, כי זאת תהיה הדרך, ואז בזכות הבופן כזה שאנחנו לא יכולים לקבל את הכסף שוב. כי נזכו את זה באופן כזה שרוב הכסף בעצם לצערנו יישאר באוצר ולא יגיע אלינו. כשאנחנו לא עובדים, לא כי המצב קשה, כי המדינה לא מרשה לנו לפתוח את העסקים. אוקיי. אז בישראל כמו בישראל. כן, סבלנות, יולי, ינואר, פברואר, מה באמת, מה ההבדל? אז מתנהלים איתנו עכשיו עבור יולי 21, כי אם מדובר על כספים שאמורים להתקבל ביולי 22. יוסי פתאל, מנכ"ל לשכת מארגני התיירות הנכנסת, תודה רבה. תודה לך. תודה.